אישה מגיעה אל הרבי שלה נסערת כולה. יש לי שתי תוקיות, היא מספרת לו. וכל פעם שמגיע ליורח, הן מביכות אותי וצופחות, היי, אנחנו זונות, רוצה? אל דאגה, מחייך הרבי. יש לי שני תוקים צייתנים וחסודים. כל היום בכלוב לומדים גמרא ומתפללים. תביא אליי את התוקיות, ותוך זמן קצר אני משוכנע שהן יהפכו מחונכות למופת. למחרת מגיעה אישה עם התוקיות אל בית הרבי, ואכן, בקצה הסלון עומד כלוב מרווח, ובתוכו שני תוקים חופשי כיפות, מתנודדים, מתפללים בלעת. הרבי מכניס את שתי התוקיות לכלוב, וכמובן שהן רצופחות מיד לתוקים. היי, אנחנו זונות, רוצים? התוקים מפסיקים להתפלל, והמבוגר אומר, מוישה, תניח את הסידור, תפילותינו נתגשמו!